שלום לכולם, וכאן יואב וגם... רגע, קוראים לך יואב גיימינג, מעכשיו אני קורא לך ככה. למה? ככה. בכל מקרה, הנה רן, ועכשיו נשחק ספיד UHC. ספיד UHC! כן. ובתרגום לעברית זה UHC מהיר. מה זה UHC? זה כמו שזה נשמע. תגיד בתרגום חופשי. אוקיי, בתרגום חופשי. אללהו אכבר! זה כמו אנחנו הולכים להיכנס... אנחנו הולכים להיכנס לטים, יואב כמובן ב-1.10. שתוקתה! ואנחנו בונים... זה הקהל שלי, לא שלך. תקשיבו, אל תקשיבו לו. תקשיבו לי. אל תקשיבו לו. ספיירון גולם. תקשיבו לי. אתה גולם. שכחתי מה רציתי להגיד על זה. יופי, הוא שכח מה הוא רוצה להגיד. אז המשחק יתחיל בעוד כמה שניות. בינתיים זה מחכה. עוד 9 דקות הוא מתחיל. לא. טוב, לא, אבל מה זה משנה? הוא הולך להתחיל עכשיו. סטארטינגים. זהו, התחיל. מה? כן, זה אני משחק, לא יואב. כן, נזכרתי מה אני רוצה להגיד. רציתי להגיד הוא אמר שיקראו לי, הוא אמר בתרגום חופשי קודם, אז בקשר לזה, בקשר לתרגום החופשי, לא זוכר, כן, בקשר לתרגום החופשי, יש עוד משהו בתרגום חופשי. הערוץ שלי בתרגום חופשי זה אומר חציבת הזהב יצירה. כי מי שלא יודע, אז אני משחק, לא יואב, יואב לא רוצה לשחק, יואב הוא נוב. לא, אני לא. די, תשחק איתי. יש לי משין גם ביד. זה לא שאני לא רוצה לשחק. אאוץ'! זה מה שקורה כשיואב וסולם נפגשים בו זמנית. בדיוק. אתם לא ראיתם מה קרה לי, אבל... אתם לא ראיתם כלום, גם לא שמעתם כלום. אאוץ'. צריך לצנזר את זה, לא לך כזה, את האאוץ' שלך. מה? את האאוץ' שלך צריך לצנזר. למה? כי אני אמרתי. לא רוצה. כן. אז הכנתי גרזן, פיקקס. כן, יואב, אם יש פה גולד, אני לא חוצב אותו. הנה, מצאתי איירון. מצאתי, איירון. זה מרגיש... מה, למה קיבלת? מה זאת אומרת? קיבלת פלינטין סטיל משום מה. הבנתי למה, כי זה ספיד UHC. כן, כנראה כי חצבת גרבל. לא חצבתי שום גרבל. לא, זה פשוט הטימט שלי נתן. הבנת? הטימט. כן. אני עכשיו הולך להכין פיקקס מאיירון, ואני שכחתי להכין מקלות. כן. אז עכשיו אני מכין פיקקס מאיירון וגרזן. יואו, נתקע לי משהו בפה. אני כמעט נחנקתי מזה. יואב, וגם אני חצבתי רק גולד אחד, טוב? לא נראה לי זה הביא לך גולד. נכון, כי אני לא לקחתי את הגולד משם. יש פה בלוק איירון, ראיתי בלוק איירון. התחיל ה-PVP. התחיל? כן. לא יואב, לא, אין פה בלוק איירון. יצרתי גרזן. אתה יודע. חובה, אנחנו ב-1.10, זה יותר חזק. למה אתה יוצר על הצד הזה? אני יוצר על הצד האחר. אמרת לי כבר. מתי? אתמול. אתמול היה יום שבת. אל תצעק. טוב, לא משנה, היום יום שבת, אבל לא נורא. היום יום שבת. יום שבת! בדיוק. בואו אני אשמיע לכם שיר. גם את זה צריך לצנזר. לא, אסור לך להשמיע שיר, זה זכויות אני יוצרים. לא משמיע שום שיר. אם תשמיע שיר, יש מצב שיקבעו אותי לא, אני לא משמיע שום שיר. טוב, לא, הגזמתי. כן, אני מרגיש שיש מאחורי מישהו, אתה יודע? אני מרגיש את זה, כוחותיי, והרגו אותי. פה נגמר הסרטון.
ביי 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 ביי, כאן היה רן ויואב. אולי תשתוק. כאן היו רן פלוס יואב. יואב פלוס רן. תהיה בשקט. תהיה אתה בשקט.